היה לפני הרבה שנים, בים הפליגה אונייה ולשלושה תרנים. 3 תרנים לאונייה ומפרסי זהב, ועל סיפון האונייה טווס יפה זנב. ומלאכים ודייגים במעגל גדול, ממזמוריו מתמוגגים, שרים אותם בקול. ודגי זהב יפס נפיר מן המצולת עולים, לשמוע אגדה ושיר על נדנדת גלים. וכך שרים המלאכים, גדול הוא העולם, יש בו פרחים, יש בו חוכים, יש יבשה וים. יש בו גלים, יש בו חופים, יש שקט גם סופה, אך מאלפי דברים יפים ההפלגה יחד. עם פרדסים עוד משגעים אותך בריח, עם בלילות אתה שיכור מן הירח, עם רוח מרחבים בצווארך תמיד נושבת, יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת, זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. שפת הים עוד רגילה לסנדליך, אם לפעמים אתה יוצא עוד מכליך, עם טיפ-טיפה חוצפה מן הנשמה שלך לא פגע, ואם בינתיים לא קראו לך אוקיי? נקמת דם, מתי בעצם נוקמים דם של מישהו? כשאו אתה רצחת, או מישהו מהמשפחה שלך רצח, ועכשיו שמים על הכוונת את הבא בתור במשפחה. וזה כמובן, מה? נקמת דם זה דבר שזה עובר בתרבות, וחלק מהחוקים הבלתי כתובים שנקראים קנון, למרות שהיום כבר אפשר למצוא אותם כתובים, כי זה כבר קצת מספרים עליהם, הם מתקיימים בצורה כזו או אחרת עדיין היום, אבל החוק הזה למשל של אם אתה רוצה בעצם, יש עליך נקמת דם, עוד נקמת דם נקרא לזה, ואתה רוצה לברוח ואתה רוצה להגן על עצמך, זה בית מקלט, זה בכל כפר או בכל מקום כזה, אם אתה רוצה לשמור על חייך ושלא ירצחו אותך כי על המשפחה שלך יש נקמת דם, אז אתה יכול להגיע למקום הזה, ונגיד מישהו שיש עליו נקמת דם, כל עוד הוא לא עזב את הבית שלו, לא הטריטוריה של המשפחה, לא השטח, אלא הבית, למשל אפילו ילד קטן במשפחה שזה עבר מדור לדור, ברגע שהוא עוזב את סף ביתו, דמו מותר. אז מי שרוצה לשמור על עצמו, יש ילדים שנולדו ומעולם לא עזבו את הבית. הם חיים, הם יכולים לתקשר עם אפילו אם יהיה להם אינטרנט בבית, כן? זה תלוי, זה או מסיבה של חילול כבוד המשפחה, כן, זה היסטוריות שהולכות אחורה, או חילול כבוד המשפחה, יש לנו את זה אפילו בארץ, כן? יש ערביות, כל מיני צעירות ערביות של חילול כבוד המשפחה, האחים שלהם רוצחים אותם. עכשיו אבא רצח את הבת. זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. עוד מושכים אותך שירים וגם גיטרה, אם צועקים לך זה נוער זה בררה, ואם עוד בחורות ברחוב עושות לך עיניים, יש לך זהב בלב ולא בין השיניים,
של